Neo4j הוא מסד הנתונים הגרפי המוביל בנתונים מקושרים. הוא נבנה מיסודו כדי למנף לא רק את המידע, אלא גם את הקשרים. Neo4j הוא מסד נתונים גרפי טבעי, השונה באופן מהותי ממסדי נתונים אחרים. אבל מה הכוונה בטבעי? Neo4j פותח על אופטימציה פשוטה אך רבת עוצמה. כל כתיבת מידע או צומת נכתב בנוסף למצביעי זיכרון עליהם מחוברים הצמתים. מצביעים אלו נקראים קשרים. כל מידע הנדרש כדי למצוא את הצומת הבא המחובר ברצף שמור בצומת עצמו. שכבת היחסון המקומית הזו הינה בבסיסה גרף מחובר, וזו המשמעות של המונח טבעי. בשל עיקרון בסיסי זה, Neo4j אינו צריך לחשב את הקשרים שבין הנתונים שלך בזמן הרצת השאילתה. הקשרים כבר נמצאים שם ומאוחסנים בתוך מסד הנתונים. מסיבה זו, שאילתות מורכבות של נתונים צפופים מבוצעות במהירות סי. מסדי נתונים אחרים אינם שומרים מצביעי זיכרון ישירים בין מידעים. עליהם לחפש ולחשב את הקשרים במבנה נתונים נפרד, הנקרא אינדקס. תהליך זה, אשר יש לבצעו שוב ושוב כדי למצוא כל קשר, הינו יקר מאוד ונעשה איטי בקצב גובר ככל שגודל הנתונים ומורכבות השאילתות גדלים. זה הופך אותם לאיטיים וסבוכים בהרבה בהשוואה ל-Neo4j עבור שאילתות חיפוש קשרים. בעשור האחרון, Neo4j הפכה את מסדי הנתונים הגרפיים לפלטפורמות מודרניות המפעילות טכנולוגיות קצה עבור מאות חברות 500 פורצ'ן, סוכנויות ממשלתיות וארגונים לא ממשלתיים. Neo4j משמשת לאיתור מקרי הונאה, לשיפור בינה מלאכותית, לניהול רשתות הספקה ולהשגת תצוגת 360 מעלות על מידעים ועוד הרבה יותר. מידע נוסף נמצא באתר neo4j.com.